במונח מחבלים. אנחנו אומרים מחבלים, חבר'ה, זאת מדינת אויב, וככה צריך להתייחס אליה. כשאנחנו אומרים מחבלים, המונח הישיר שמתקשר לזה זה פיגוע. זה לא פיגוע. זה לוחמי חמאס שמחבלי חמאס. זה לוחמי חמאס. מאומנים. שממשלת חמאס בעזה, ואנחנו צריכים להתייחס אליהם כך. אבל אם בעקבות האירוע מאוד חמור שקרה, ופעולה מאוד אגרסיבית כמו שאתה ודני אטום קוראים לעשות, כמו למשל סגירת החשמל והמים ומתקפה ופעולה קרקעית, האם בכך ישראל צריכה לקחת בחשבון את העובדה שבמהלכים האלה היא מביאה לכך שמדינות אחרות וגופים נוספים כמו חיזבאללה רואים בכך טריגר להצטרפות למערכה רב זירתית? ופה נשאלת השאלה האסטרטגית, לאן זה יוביל? אז קודם כל אני רוצה להבהיר שהורדת החמאס זאת הורדת החשמל זה פגיעה מבצעית בחמאס ומסייע לנו לנהל את המלחמה, נקודה. שתיים, אני חושב שכרגע צריך לתגבר את כל הגזרות, אני יודע שצהל עושה את זה, בעיקר בגזרת היוש והגזרה הצפונית, ואנחנו צריכים כרגע להתייחס למלחמה הנוכחית כמלחמה. כן. ולדבר על לוחמי חמאס ולא לדבר על מחבלים, וצריך להכות ביד קשה. בכל מקום, אנחנו לפני מערכה ארוכה. זאת לא תהיה מערכה קצרה, כן. בטח אם יש בני ערובה בתוך עזה. זה יום הפתיחה של אירוע אחר לגמרי.